Comme vous le savez, ici c'est devenu le centre communautaire français et francophone. On a eu ses locaux par la mairie, suite aux dernières élections. Et donc la mairie, Thomas m'a chargé d'être le responsable de ces locaux. Et voilà, donc nous accueillons le Mishkan Eliyahu, qui fait aussi partie maintenant du centre communautaire. Donc de plus en plus, nous allons faire des activités dans ce local. Il n'est pas vraiment très grand, mais dans un premier temps, on va faire avec. Il y a normalement un bâtiment qui va se construire et on aura 300 mètres carrés. Mais bon, il faut 42 millions et demi pour le construire. Voilà, je vais donner la parole à Shmuel. Erev Tov. Ce soir, je suis très heureux de recevoir Rav venir avec nous ce soir ici à Ashkelon. J'ai rencontré Natalia quand j'étais en exil, on va dire, avec ma famille pendant la guerre. Et ça a été une très belle rencontre. Et dès que je suis rentré, j'en ai parlé aux gens de la synagogue. Et on l'a dit avec Yossi, où il est d'ailleurs. Là, on a avec Yossi, c'est lui. Hein. Yossi, il a dit qu'il fallait qu'on organise et qu'on fasse venir le Rav. Et Yossi, tout de suite, il m'a dit, ok, je m'en occupe. Donc, ce soir, Bezrat Hashem, déjà on va remercier Richard et Daniel pour avoir préparé la salle. Déjà, on peut les applaudir. Michael aussi. D'accord. Que Dieu les bénisse. Et pour les gens qui veulent rencontrer le Rav après le cours, donc il faut voir avec Shira. Où est Shira? Ah, Shira, là-bas au fond, d'accord. Alors, vous inquiétez pas, ceux qui veulent parler au Rav, ce sera ce sera en privé, ce sera pas devant tout le monde. On a mis une salle en place derrière pour que ce soit tranquillement. Vous pouvez parler, expliquer, et personne n'a besoin de savoir de quoi vous allez parler. Ce sera vraiment dans le secret professionnel. Voilà. Non, pas l'intimité. Moi, je préfère le secret professionnel. Voilà, en catimini. Voilà, donc on va laisser la parole au Rav Bezrat Hashem, un bon cours sur Rabbi Bezrat Hashem. On va faire les deux parce que je parle français comme les Sénégalais. Je ne sais pas si on va comprendre. Si on parle de Rabbeinu, c'est hébreu comme ils font. Allez, c'est là, vous l'avez d'abord ouvrir? Non. Non, je vais faire la traduction. On va pas faire ta ok, ça marche. Alors, on cache de ça. Encore du travail. Je suis quand même relativement un peu sur la fin de film. Je sais pas, c'est ma foi de Rabbeinu, c'est notre qui sont là. אנחנו מקור שיחה רבנו אנחנו נפגע ספרדינו יהי רצון שדיברו לנו מצור היום והיינו קשר כל אחד לנשות ישראל שנמצאים פה ואנחנו עושים שיעור קטן להצלחת כל עם ישראל בפרט לחיילי צבא הגנה ישראל והפצועים אמן ברפואה שלמה לאודי מרים בת גבי רפואה שלמה חנה בת פורטונה רפואה שלמה כי רבקה בת רחמונה וכל העמך ישראל נמצאים בבתי חולים בארץ ומחוץ לארץ בפרט. סדוק. רפואה שלמה. רפואה רפאל בן שמחה. סול בת אהובה. יוסף בן מרים. יוסף בן מרים רפואה שלמה. רפאל בן שמחה. רפאל בן שמחה. חנה בת שרה. בן אסתר. Yvon Shalom ben Nina. Yvon Shalom ben Nina. Claude Chaim ben Kamuna. Jean-Louis Chamaya. Jean-Louis Jalan ben Yoram Rachel. Chava bat Sara. התינוק בן אסתר סיפרה. שם שלחנו רפואה שלמה. לכן יהי רצון ונאמר אמן. לעילוי נשמת Eli, Sion, David, Sion, Eli בן ז'ולי. רוח אדוני תנחנו בעיר בת זוהרה. רוח אדוני תנחנו בגן עדן. הנה לכל השומרים ובכל החיים והסירות וכי רצון ונאמר אמן. תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. ברוך השם. אני רוצה להגיד לכם משהו. אתם יודעים, זה ליקוטי מאורע. זה ספר של רבנו. c'est comme Windows.
ווינדוס. פעם היה דוס, שפותחים מחשב, נכון? היה דוס, עכשיו יש ווינדוס. בכדי להבין את התורה היום, לקבל תורה של סב חיים, אנחנו צריכים ווינדוס חדש, זה רבנו. אי אפשר להבין היום את התורה בלי שאנחנו נלמד את התורות של רבנו. תורות של רבנו נותנת לך תורה של סב חיים. Tu veux expliquer? Oui, bien sûr. Alors en fait, le cours il va être sur le livre qui s'appelle L'écouter Moharan, le livre de Rabbeinu. Et il a dit qu'avant il y avait le DOS dans les ordinateurs, aujourd'hui il y a le Windows. Et il a dit aujourd'hui, l'écouter Moharan c'est comme le Windows. Il a dit que c'est les Torahs de Rabbeinu. Pour pouvoir comprendre la Torah, il faut passer par la Torah de Rabbeinu. C'est ce qu'on va expliquer Bézant Hachem ce soir, pour pouvoir comprendre la Torah comme un élixir de vie. Samchaïm c'est un élixir de vie. C'est-à-dire pour que la Torah elle nous fasse du bien en fait. כשמשה רבנו, כל מיני מוטר, אחרי חטא העגל, עלית למרום, שבית השבי. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני אתן לי את כל נשמות ישראל, ואני אתקן אותם מהאדם הראשון, עד סוף כל הדורות. אבל תן לי עוד 4 נשמות גדולות, כדי שאני כל פעם שתהיה ירידה בעם ישראל, אני נותן נשמה חדשה, נותן הבנה חדשה לתורה, אני נותן התעוררות. הקדוש ברוך הוא נתן לו את כל נשמות ישראל, למשה רבנו, ונתן לו עוד 4 נשמות גדולות. נתן לו את רבי שמעון בר יוחאי, נתן לו את הארי הקדוש, נתן לו את הבעל השם טוב, ונתן לו את רבי נחמן. מרבי נחמן עד סוף כל הדורות, עד המשיח, אין יותר חדש. וכל פעם שהייתה ירידה בעם ישראל, שחררו נשמה, הבנה חדשה לתורה. לא חזר שלנו שהתורה השתנתה, אלא הבנה חדשה. רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, פתח לנו את הזוהר, הקבלה. פתח הבנה חדשה שלא הייתה. אחרי זה עוד פעם חולשה בעם ישראל, עם ישראל נחלש. הארי פתח לנו את הכוונות. אחרי זה עוד פעם ירידה בעם ישראל, הבעל השם טוב, חסידות. ואחרי זה עוד פעם ירידה בעם ישראל, נכנס רבי נחמן. רבי נחמן, מה גילה לנו? איזה דבר חדש הוא גילה לנו? מישהו יודע? שמחה. גם היה לפני כן שמחה. חסידות הבעל השם טוב היו שמחים, כל היום עומדים. מה עוד הוא גילה לנו? רבי נחמן. התבודדות היה גם לפני רבי נחמן. אין ייאוש היה כל הזמן, אין ייאוש בעולם. תיקון הכללי. אמונה, היה את כל הזמן, תיקון הכללי היה את כל התהילים, נכון, הוא הוציא את התיקון הכללי, אבל מה הנקודה החדשה שרבי נחמן גילה לנו? פשיטות בהבנה. נתחיל להתקרב. לא, כל אלו גם גילה לנו, אבל מה הדבר העיקרי שרבי נחמן, רבי שמעון זוהר? תיקון הברית. היה כל הזמן תיקון הברית. לא להתייאש, היה כל הזמן להתייאש, אין לשבור עליו. חיזוק באמונה. היה כל הזמן חיזוק באמונה. הבטחה, מה? שאנחנו נגלה אם אנחנו נבוא בראש השנה. הבטחה שנגלה, בסדר. עוד, מה הוא גילה לנו? מה הנקודה שהוא גילה לנו? תגיד לנו את השלבים. On va pour ceux qui ne comprennent pas l'hébreu. Alors, le Rabbi a dit que quand Moshe Rabbeinu est monté sur le mont Sinaï, et là-bas, il a vu les Neshamot d'Israël, les âmes d'Israël, et il a dit à Dieu, je suis capable de faire la réparation du monde entier, d'Adam Rishon jusqu'à la fin des temps. Il lui dit, envoie toutes les Neshamot et je vais les réparer. Il lui a dit, j'ai besoin aussi de 4 grandes Neshamot lorsque le peuple d'Israël, il sera dans une mauvaise position. Et Akadosh Baruch Hu lui dit d'accord, il lui a donné des Neshamot pour faire la réparation, et il lui a donné 4 grandes Neshamot qui vont intervenir au moment où le peuple d'Israël, il sera dans une grande détresse. La première, c'était Rabbi Shimon Bar Yochai. La deuxième, c'était le Ari Akadosh. Le troisième, c'était le Baal Shem Tov. Et la quatrième, c'était Rabbi Nachman de Breslev. Et en fait, il a dit qu'à chaque fois qu'il y avait une descente dans le peuple d'Israël, après Moshe Rabbeinu bien sûr, il y a eu ces personnages-là, ces grands rabbanim qui ont pris la place et qui ont dévoilé une nouvelle façon d'étudier la Torah, une nouvelle perspective d'étude de la Torah. Rabbi Shimon Bar Yochai, il a dévoilé le Zohar et une nouvelle façon de comprendre la Torah. Puis le Hari Akadosh, lui, il a dévoilé les intentions, donc la Kavana, pour l'étude de la Torah. Ensuite, il y a eu le Baal Shem Tov qui a dévoilé la Chassidut au monde. Et ensuite, Rabbi Nachman, qui lui
est rentré dans une autre façon d'étudier la Torah. Et depuis Rabbi Nachman jusqu'à la fin des temps, jusqu'à Mashiach, Bezrat Hashem Bekarov, il n'y a pas de nouvelle Neshamot. Et c'est la dernière. Et en fait, il a demandé ensuite, pour ceux qui ne comprennent pas, il a demandé à tout le monde, qu'est-ce que Rabbi Nachman, il a amené de nouveau dans le monde par rapport aux autres. C'est bon? Voilà. בוא, כל מה שאמרתם זה נכון, אבל מה שרבי נחמן חידש, שכל התורה מדברת עליך באופן אישי. אתה פה השחקן הראשי, אתה משה רבנו, כמו תקפל? אליהו, אתה משה רבנו, אתה יציאת מצרים, אתה תיבת נוח, אתה המבול, אתה אפילו פרעה, איך הוא נגיד לך שאתה המבול? זה לא חידוש. אתה פה, אליהו, כל התורה מדברת עליך, אתה השחקן הראשי. הבנת? יופי, עכשיו תראי, עכשיו אבל קיבלת חשק עכשיו קיבלת חשק. מה זאת אומרת? אני תיבת נוח? כן, אתה תיבת נוח. אתה תיבת הדיבור שלך, אם תדבר עם השם, אתה תנצל מהמבול של המחשבות שלך. רבי נחמן שם אותך מספר אחד, השחקן הראשי. אתה יציאת מצרים. אני יציאת מצרים? כן, אתה יציאת מצרים. אם תדבר עם השם, תתבודד ותדבר, תצא ממצרי הגרון שלך, אתה עושה יציאת מצרים. זאת אומרת שכל התורה מדברת עליך באופן אישי. הקדוש ברוך הוא רוצה אותך אליהו. הוא לא רוצה שתחכה אף אחד, לא את משה רבנו, יש לו משה רבנו. לא אף אחד, הוא רוצה אותך אליהו, מה שמשפחה? קלבו, לפעמים קלבו. אתה אליהו קלבו, אתה השחקן הראשי. זאת אומרת שהתורה פתאום עכשיו נותנת חשק לעבוד את השם יתברך, כי כל אחד ואחד הוא השחקן הראשי. אני תמיד עושה השוואה לסרט באמריקאי, טרומן שואו, עבד ג'ים קרי, אתה קונה? אתה מכיר? מישהו מכיר? אתה קונה סרטים? בוא'נה, טרומן שואו, זה סרט אמריקאי שזה קצת מעניין. טרומן זה טרומן, איש אמת. הוא היה היחידי, כל העולם לא נברא אלא בשבילו. אותו דבר, כל העולם, רבנו אמר שכל העולם נברא אלא בשבילך. ברגע שרבנו מגלה לנו את הסוד הזה, כבר זו תורה ששם חיים, זו תורה שמדברת עלינו. אם אתה רוצה לדבר כל היום על משה רבנו, תן את זה למשה רבנו, את התורה, תעזוב אותנו. מה אנחנו? תעזוב אותנו תמונקים. אבל כשזה מדבר אליי, אני מתחיל לקבל חיות. מתחיל להיות לי כיף, זה אני השחקן הראשי פה, אני יציאת מצרים, אני תיבת נוח, אני פרעה, אני פרעה, זה לשון הפרעה, תפרע את התמונה. תסתכל, כל תמונה הקדוש ברוך הוא מזמן לאדם מעשה, מחשבה ודיבור כדי שהוא יתקרב אליו. איפה שאתה לא הולך, כל מה שאתה נפגש בחיים, הכל זה מסרים כדי להתקרב אליו. רק תפרע, תוריד את ההפרעה שיש במסרים ותראה מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. Alors, il a expliqué en fait que toutes les réponses qui avaient été données, elles étaient bonnes, mais en fait, ce que Rabbi Nachman, il a apporté de nouveau, c'est qu'il a apporté que maintenant, la Torah, elle va parler à l'individu propre, elle va en faire le personnage principal. C'est-à-dire que chacun de nous, il est Moshe Rabbeinu, il est la sortie d'Égypte, il est l'arche de Noé, il est le Maboul, voilà. Il est le Maboul. Et en fait, ça veut dire quoi? Ça veut pas dire qu'on est une tâche, ça veut dire que, en fait, par rapport au message que Dieu il va envoyer, par rapport à tout ce qu'il a donné dans sa Torah, il faut que ça nous parle personnellement. Parce que si, en fait, il voulait qu'on soit Moshe Rabbeinu, on aurait donné la Torah à Moshe Rabbeinu, et Moshe Rabbeinu doit l'expliquer. Alors que nous, on doit vivre en tant que nous-mêmes. Il a dit Eliaou, ça doit être Eliaou, il ne doit pas être Moshe Rabbeinu. Moshe Rabbeinu, c'est Moshe Rabbeinu, Eliaou, c'est Eliaou. Et chacun de nous, il doit vivre sa Torah en fonction de sa propre personne. Et c'est ça que Rabbeinu, il a apporté. Il a dit en fait, dans chaque chose que Dieu, il va nous dire, il va falloir faire une division des choses, comme par haut, mettre les choses à leur place, et que chaque chose, elle est divisée en parole, pensée et action. Et dans chaque chose, on va devoir dévoiler en fait le divin dans chacune de nos actions au niveau individuel. C'est bien ça? רבנו יש לו פה 400 תורות, זה 400 תורות, וכל תורה של רבנו זה בניין עד להבנה של התורה עצמה. רבנו כותב למשל בתורה רש ל"ה בתעניין, הוא אומר
דע. כשהרבנו אומר דע, זה הוריד את זה מעולם האצילות. זו תורה חדשה שהוריד אותה הוא בעצמו. שמי שהולך ונחלק ונופל, ואזי העולם צוחקים ממנו, והוא מתבייש מזה, זה בא על ידי שפגע בשמחת יום טוב, כי יום טוב נקרא רגל, וגם נקרא מועד. על כן, רגלו מועדה ונפל, וזה השחוק שצוחקים ממנו, מבחינת השמחות נפולות במקום שמחת יום טוב. ועל כן מתבייש, כי עבודת אלוהים נקרא בושת. והמבזה את המועדות, כאילו עובד עקום, על כן בא עליו בושה. ולפעמים הוא לא לכפרה, לפעמים אין להתחפר לו, וזה רק כדי להזכירו שישוב. רבנו אומר דבר כזה, שמי שהולך ומתחלק, נופל, פיץ', כן, מעט, וצוחקים ממנו, זה סימן שהוא פגם ביום טוב. זאת אומרת שרגל זה רגלים, 3 רגלים, מועד, מעט זה מועד, מועדים, יום טוב, וצחקו ממנו זה משקל מידה כנגד מידה, שהוא פגע בשמחת יום טוב, ועכשיו צוחקים ממנו. רבנו רוצה להגיד פה מסר, הוא רוצה להגיד שהעולם הזה זה מידה כנגד מידה. ולא רק מידה כנגד מידה, זה גם אחד על אחד. מעד מועד, רגל רגלים, צחקו ממנו, פגע בשמחת יום טוב. זאת אומרת שהוא רוצה להגיד שכל החיים שלנו זה מידה כנגד מידה, אחד על אחד. אם אדם מסתכל מה שהוא עובר בחיים, הוא יכול לראות בדיוק מה הנקודה שהקדוש ברוך הוא מוסר לו במצב שהוא הגיע אליו. Ok. Alors là, il a lu dans l'écoute de Moharan tout un passage. Alors, il a dit que lorsque Rabbeinu il dit Da c'est sache, il fait descendre une lumière du Olam HaAtzilut. Olam HaAtzilut, c'est le plus haut niveau des mondes. On vient dire. Ça, c'était bon. C'est le plus haut des mondes célestes, le Hatzilut. D'accord? C'est le plus haut niveau des Neshamot. Et il dit en fait, lorsque quelqu'un il va aller dans la rue, et qu'il va glisser, qu'il va tomber, et qu'après, les gens vont venir et qu'ils vont se moquer de lui. Il dit ici que, en fait, c'est quelqu'un qui a été Mechalel Yom Tov, qui n'a pas fait Yom Tov. Pourquoi? Parce que Yom Tov, ça s'appelle Regel, Shalosh Regalim, les 3 fêtes, les 3 pieds en fait. Donc comme il a glissé avec son pied, pourquoi? Il n'a pas marqué Moed. Moed, c'est donc la fête. Et donc, en fait, en faisant un bisayon à la fête, en ne respectant pas et en se moquant en fait des ordonnances divines des fêtes juives, en fait, qu'est-ce qu'il a fait? Dieu, il l'a puni par où il a péché. Il s'est moqué de la joie du Yom Tov, et de là, on va se moquer, puisque joie, simcha et rire, en fait, c'est un peu la même idée. Donc, on va se moquer de lui, comme lui, il s'est moqué de la fête, de la joie, puisque toutes les fêtes, ça donne de la joie. Et il dit, en fait, que Rabbi Nachman nous explique ici, en fait, que la honte qu'il va avoir, c'est parce qu'il a fait la honte aux fêtes. Et c'est, en fait, c'est toute la façon dont Dieu se comporte. Mida keneged mida. C'est-à-dire, mesure pour mesure. Ce que lui, il a fait, voilà, toute la vie, elle va être comment? Un en face de l'autre. C'est-à-dire que ce que toi t'as fait, Dieu, il va te le rendre. Si bien dans un sens que dans l'autre. זאת אומרת, שמה שרבנו רוצה להגיד, שאם אדם יש לו שכל, והוא יתבונן בחיים שלו, הוא ידע בדיוק מה הנקודה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, בכל מהלך החיים שלו. אם הוא לא מוצא את זה באותו רגע, אבל יותר מאוחר הוא רואה בדיוק למה הוא עבר ככה ולמה הוא עבר ככה, כי הכל זה אחד על אחד. אז זה בניין אב של הקדוש, של רבנו שהוא מגלה לנו. רבנו, יש לו תורות, וזה כמו קובייה הונגרית, כסף בקובייה הונגרית. הוא מסדר אותך, רבנו אם אדם ילך. Comment ça s'appelle? Un Rubik's Cube. כמו קובייה הונגרית, הוא מסדר אותך אחד אחד. הוא מתחיל בכל התורות שלו, תורה א', אומר שאשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם. הוא אומר כי על ידי התורה מתקבלים כל התפילות וכל הבקשות שאנו מבקשים ומתפללים ואחד בחשיבות של ישראל. הוא אומר שאם אדם רוצה
שיתקבלו כל התפילות שלו. אפילו אם לא מגיע לו. הוא לא מגיע לו. אבל הוא רוצה בכל זאת, הוא מתפלל מבקש. אז רבנו נותן בתורה הראשונה, איך תקבל את מה שאתה מבקש, גם אם לא מגיע לך. זה טוב. לא תמיד אנחנו מגיע לנו, אנחנו רוצים להתפלל שיביא לנו, אז הוא נותן עצות. הוא אומר קודם כל ככה, הוא אומר שעל ידי לימוד תורה, אם אדם לומד תורה, זה דבר ראשון, זה תנאי סף ראשון. דבר שני, אדם צריך להסתכל בשכל של כל דבר. כל דבר יש לו שכל. להסתכל בשכל של כל דבר. ויקשר את עצמו לשכל של בכל דבר. כל דבר בחיים, למה השופר פה יש שכל, למה מיץ תפוזים פה יש שכל. כל דבר יש לו שכל לקרב אותך אל השם יתברך. זה דבר שני. זאת אומרת, כל מה שאדם עובר, להסתכל מה השכל שהקדוש ברוך הוא רומז לו באותו מצב. סטיקר, עדיף להיות משוגע שמח ונורמלי עצוב, הוא נושא באוטו, לא סטיקר. יש פה שכל, מסרים. כל היום זה מסרים, הוא הולך לבנק, מחכה בתור. הוא מדבר, שומע משהו שקשור אליו, למה אתה לא פונה אליי? הוא אומר בטלפון, זה השם שולח לו מסר דרך אותו אחד. אם אדם מסתכל בשכל שיש בכל דבר, זה תנאי שני. הוא מקשר את עצמו לשכל הזה, אז הוא אומר שהוא יוצר חן. חן זה חטא, זה החוכמה. נון זה המלכות. זהו שהוא מקשר את עצמו לשכל, הוא יוצר חן. ברגע שאדם יוצר חן, אז גם אם לא מגיע לו, הקדוש ברוך הוא נותן לו. מה זה חן? חן זה ז'ונטי, אתה בא לקדוש ברוך הוא, אתה מסתכל על החן, אתה חיברת את החוכמה ואת המלכות, ובאת וביקשת משהו מהקדוש ברוך הוא, הוא ייתן לך גם אם לא מגיע לך. זה כמו אתה בא למנהל בנק, אתה אומר לו, תן לי עכשיו הלוואה 50,000, הוא נותן לך. אז אתה אומר לו דבר, תן לי עוד 100,000. בלי שתהיה איתו ז'ונטי, בלי כלום, הוא לא ייתן לך. אבל אם אתה בא עם חן, ואתה אומר, תשמע, אני כבר עובד בבנק הזה 30 שנה, ואני זה, ואני זה, ואני זה, ואני זה, יפה בחיוך, הוא ייתן לך. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תלמד תורה, תסתכל בשכל של כל דבר, תיצור חן בעיני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן לך, גם אם לא מגיע לך. Alors il a dit après on a compris l'histoire de mesure pour mesure. Si un homme il a compris ça, il va savoir comment est-ce qu'il faut servir à Kadosh Baruch Hu. Et il va nous dire que en fait la Torah de Rabbeinu, elle est divisée en plusieurs parties, il y a plusieurs Torahs, donc des Torahs au pluriel si on veut dire ça. Et elle est comme quoi? Elle est comme un Rubik's Cube. C'est-à-dire qu'elle va s'emboîter les unes dans les autres pour la mettre en place correctement. Et il nous dit ici, comment est-ce qu'on peut faire pour prier, et que bien qu'on ne mérite pas, Dieu, il écoute nos prières et il réalise notre demande. Il explique ici en fait que, c'est un peu compliqué là, c'est un petit peu plus compliqué parce que là on est rentré un peu dans des choses un peu ésotériques. Il va expliquer qu'il faut comprendre l'esprit. Alors l'esprit c'est quoi? C'est l'esprit de chaque chose. Dans chaque chose qu'on va vivre, dans chaque moment, dans chaque objet, dans chaque action, il va y avoir un esprit. Dans une bouteille, dans un chauffard, il y a un esprit qui va nous parler. Alors bien sûr, on va pas entendre des voix, hein, c'est pas ça. C'est-à-dire qu'on va c'est bien ça, hein, on va être dans une situation où il va y avoir un message divin qui va être caché dans un objet ou dans une chose et qui va nous parler à nous. Et on va des fois arriver dans une situation où, par exemple, on a la banque, on attend et on va entendre un message qui nous est pas destiné, mais en fait qui nous parle parce qu'on attendait une réponse comme ça. Et c'est quoi ça? C'est le message que Dieu il va donner dans la vie de tous les jours. Et quand tu vas arriver à ouvrir ton propre esprit, comment tu fais? Avec le chen. Le chen, c'est quoi? C'est la grâce. Quand tu vas parler avec Hachem, avec de la grâce. Quand tu vas réussir à avoir ce chen-là, c'est quoi? C'est le chen, c'est la chorma, donc c'est la sagesse, donc c'est l'esprit. Et le noun, c'est quoi? C'est la malchoute. C'est la malchoute. La malchoute, c'est la royauté. C'est-à-dire que tu vas arriver au trône divin, dans ce monde-là. Et donc tu vas être en mesure de parler à Kadosh Baruch Hu et qui t'ouvre les portes. C'est comme si tu vas voir le banquier et tu lui dis, je veux un crédit de 50 000. Ok, il n'y a pas de problème, je te donne 50 000. Tu viens le voir le lendemain et tu lui dis, bon, donne-moi encore 100 000. Il va dire, oh, monsieur, comment tu me parles? Alors que si tu viens, tu lui dis, écoute, voilà, tu comprends, ça fait 30 ans que je suis dans cette banque, je suis un bon client, fais un effort, j'ai besoin, c'est un investissement. Là, il va plus facilement
t'ouvrir les portes. C'est exactement pareil avec Kadosh Baruch Hu. Quand tu vas faire état de grâce, et ben Bezrat Hashem, Kadosh Baruch Hu, il t'ouvrira les portes. וככה ממשיך רבנו כל התורות שלו, זה בניין ועוד בניין ועוד בניין ועוד בניין, וברגע שאדם נכנס לתורות שלו הוא מתחיל לסדר את עצמו, והוא רואה שיש לו חשיבות בעולם הזה, הוא רואה שהוא השחקן הראשי, הוא רואה שכל העולם לא נברא אלא בשבילי, והוא מתחיל לקבל תורה ששם חיים. זה לא תורה, רבנו אומר שיש אנשים שלומדים תורה ויכולים לעבור על הרציחה, רוצחים. איך זה יכול להיות? יכולים לעבור על לשון הרע, יכולים לעבור על רציחה, יכולים לעבור על הרבה דברים רעים, על ידי לימוד תורה. מתי זה? כשאדם לומד תורה ששם המוות. מה הכוונה? אם אדם מדבר לשון הרע על משה רבנו, אומר משה רבנו רצח את המצרי, זה תורה של לשון הרע, יכול לעבור על רציחה. לכן, אם אדם מדבר בחינה, רבנו כל התורות שלו, יש פה קרוב ל1000 פעם, אומר בחינה. איך אומר בחינה בצרפתית? אקזמה, פר אקזם. אצלו זה הכל פר אקזם. זה הכל בחינה. זה היה, יציאת מצרים זה היה. אבל יש בחינת יציאת מצרים, שאתה מוציא את המדבר ומתבודד עם השם דבריו. זה יציאת מצרים. נוח היה, מחפשים אותה בעבר, אז תיבת נוח. אבל תיבת נוח זה אתה. תיבת הדיבור, המבול זה המבול של המחשבות שלך. הכל זה בחינות, הכל בחינה ובחינה. אבל... כמו? כן. רבנו אומר ככה, יש תורה ק"ט בחלק השני של רבנו תניאנה, ששתי חלקים בתורה, 200 ו-200 תורות בערך, דיבר עניינו כמה פעמים בעניין איסורי העולם הזה. שכל בני העולם כולם בני איסורים ממנו. אין גם אחד שיהיה לו עולם הזה. ואפילו העשירים הגדולים, ואפילו השרים, אין להם שום עולם הזה כלל. כי כל ימיהם כעס ומחובות, וכולם בלי טרדות ודאגות, ועצבות ויגון והנחה תמיד. וכל אחד יש לו איסורים מיוחדים. ואין גם אחד מכל הגבירים והשרים שיהיה לו הכל כסדר כרצונם תמיד. וכולם כאחד מלאים באיסורים ודאגות תמיד. וזה ברור וידוע לכל מי שבקיא קצת בהם ודרכיהם. וכמה פעמים דיברנו על זה והיינו רואים בעינינו כל זאת, ואפילו מי שנתנה עליו שיש לו העולם הזה בשלמות ויש לו את כל התענוגים, עושר ונכסים וחוות ועון, רב והרמונים גדולים וכלים לפנאים ותכשיטים וסגולת מלכים, אם הסתכלו בו היטב הוא גם כן מלא כעס ומחובות הרבה תמיד בכמה מיני אופנים ועניינים, כנראה בחוש. ואין צריך לבאר את זה למי שיש לו מוח בכל תקותו, מסתכל קצת באמת. ומה שאמר שלמה המלך עליו השלום, גם כל ימיו כעס ומחובות, לכתיב אדם לעמל יולד, צר ימים ושבע רוגז. וזה כולל את כל בני האדם שבעולם, מקטון ועד גדול, כי כולם נולדו לעמל, ומלאים רוגז וייסורים, ואין שום עצה ותחבולה לנצל מעמל והגון הזה, כי אם לברוח להשם יתברך ולעסוק בתורה, כמו שמובא במדרש, אדם לעמל יולד, השם שעמלו בתורה. היינו מאחר שכל אדם נולד לעמל ואי אפשר למעט בזה בשום אופן, אפילו אם יהיה לו את כל חללי העלמה, יהיה לו את כל העולם הזה. הוא לא יכול לברוח מהעמל, בוודאי יהיה לו עמל וייסורים ודאגות הרבה, והכן החכם עיניו בראשו, שיהפוך העמל לעמל של תורה, אשר בשביל זה נולד שיעמוד בתורה, ואז אשרי לו כי ניצול מעמל העולם הזה וזוכה לחיי העולם הבא. ענה ואמר רבנו, הנה הכל אומרים שיש עולם הזה ויש עולם הבא. והנה העולם הבא אנחנו מאמינים שיש עולם הבא. הוא שואל אפשר שאם הכל פה כעס ומחובות ודאגות ואיסורים, יכול להיות שאנחנו, שיש עוד עולם כזה נמצא בעולם אחר, ואנחנו הגיהנום של העולם האחר. יכול להיות שיש עוד כזה עולם, כן? אנו מאמינים שיש עולם הבא. אפשר, יש גם עולם הזה, גם כן באיזה עולם, כי בכאן נראה שזה הגיהנום.
כי כולם נהיים נישואים גדולים תמיד, ואמר שאין נמצא שום עולם הזה כלל. אז רבנו מעלה אפשרות ומוריד אותה, תסביר להם את התורה הזו. Alors, il a dit que toutes les Torahs de Rabbi Nachman, elles sont comme un vignal, elles sont comme un immeuble qui se construit et les uns en chevauchement avec les autres. Et à partir du moment où on va rentrer dans toutes ces Torahs et va comprendre et on va avancer dans cette étude, on va pouvoir trouver cette fameuse Torah comme un élixir de vie qui va pouvoir nous travailler de l'intérieur. Mais il faut savoir qu'il faut faire attention parce que on peut étudier, Rabbi Nachman dit qu'on peut étudier la Torah toute notre vie et on peut être un meurtrier. Comment, par exemple, si on parlait on va lire là-bas que Moshe Rabbeinu, il a tué le Mitzri, et nous on dit bon, il a tué le Mitzri, c'est du Lachon Hara sur Moshe Rabbeinu. Et donc on peut devenir un meurtrier par nos paroles en ne comprenant pas correctement la Torah. Ensuite, il nous dit ici que, alors là il va falloir rentrer un peu dans le texte, donc on va lire un petit peu. Il nous dit en fait ici que le monde il est rempli de souffrances. Les gens ils ont des souffrances. D'accord? Chacun il a son niveau de souffrance, plus ou moins élevé. Et que ce soit des gens qui sont riches, que ce soit des gens grands, même des ministres, ils ont aussi des souffrances. Personne dans ce monde ne passe pas par des souffrances, par des peurs, par de l'amertume et par des des dagots, on a des angoisses, des inquiétudes. Merci. Vous avez fait voir, on a mettre le capello. Et donc, il nous dit en fait que plusieurs fois, on voit ça de nos propres yeux, d'accord? Et bien que quelqu'un essaie de passer à côté, il n'y a pas, dans tout le monde entier, il y aura ça. Et comment est-ce qu'on va faire? Il dit que même si t'as du caveau, t'as des grandes maisons, t'as tout ce qu'il faut, des ustensiles pour pouvoir le faire, t'as beaucoup de bijoux, d'accord? Et que t'es vraiment installé comme un roi, d'accord? Si on regarde bien, ces personnes-là, elles seraient pleines de colère, elles seraient pleines de violence, et elle aura beaucoup de choses qui lui manquent, en fait. Si j'ai bien compris, hein, je suis obligé de, Et il faut bien regarder, quand on regarde quelque chose, il faut bien regarder dans le émet, dans la vérité. Parce que regarder autour, c'est juste une photo, c'est juste quelque chose d'irréel. Comme il a dit tout à l'heure, dans le Truman Show, il a parlé du Truman Show, où tu dois être l'acteur principal de ta propre vie, puisque dans ce film-là, il y a un acteur qui est autour, ils sont tous des acteurs, et lui, c'est l'acteur principal. Et il dit, toute la vie de cette personne-là, qui est bien sûr bien installée, elle est que remplie de colère. D'accord? Comme il est écrit ici, que l'homme, il est venu au monde, pourquoi? Pour prendre le joug sur lui. D'accord? Et qu'il a... Ça va, c'est pas tout le monde est venu pour prendre sur lui, pour soi le joug en fait. Et pour travailler. Et il n'y a pas de conseil en fait, que dans ce monde-là, on n'est pas venu pour travailler, on va donner un conseil comment sortir de là. Non. Tu dois prendre sur toi le joug. Et le joug, il est rempli de souffrance. D'accord? Et c'est impossible de se sortir de là, à part se lier à Hashem Barach et d'étudier la Torah. Tu peux penser que tu peux sortir de ce monde dans tes propres conseils, en prenant les conseils d'un ami, mais en fin de compte, si tu ne te lis pas à Kadosh Baruch Hu et tu n'étudies pas la Torah, c'est que la virtualité, t'es que dans, l'illusion, merci, l'illusion. Et il dit ici que heureux celui qui prend sur lui le joug de la Torah. Puisque tout homme, il est né pour prendre un joug. Et il est impossible de passer autre. Donc autant prendre sur soi le joug de la Torah. Pour pouvoir réduire les souffrances et pouvoir se sortir, en fait, du Gehinam, de l'enfer. Et en fait, de l'enfer, quand il va prendre sur lui la Torah, d'accord? Il va accepter en fait ce pourquoi il a été créé. C'est-à-dire que l'homme et la femme, bien sûr, les êtres humains ont été créés pourquoi? Surtout les juifs, pour prendre sur soi le joug de la Torah. Et par là, on aura la possibilité de quoi? De se sortir de ce monde et de mériter le monde futur. Et il dit ici, Rabbeinu Zechron Livracha, d'accord? Il dit, tous ceux qui disent qu'ils ont le Olam Haba, d'accord?
Et ils disent que ça existe le Lamaba, donc le monde futur il existe. Et ils disent qu'on peut aussi l'avoir dans ce monde-ci, c'est ça? Ils disent qu'on peut aussi l'avoir dans ce monde-ci. Et ils disent, il y a d'autres choses là-bas, il y a les Guéinam. Et non, c'est que c'est ici qu'on doit travailler aussi bien pour éviter le Guéinam et pour avoir notre monde futur. Et c'est-à-dire que ici, il n'y a pas de monde, il n'y a pas de Lamaba, ça n'existe pas. Le monde ici, c'est pas une fin en soi. C'est-à-dire que le but ultime, c'est d'aller vers le Lamaba. il n'y a pas une autre. בוא, אנחנו אומרים שהפנים של רבנו, הרי רבנו נפטר לפני 200 שנה, פניו, שכלו וחוכמתו נמצאים בספריו. הפנים שלו והשכל שלו והחוכמה של רבנו נמצאים בספריו. היום רבנו אומר בתורה למדעי, בקניאנה, הוא אומר שמי שלומד את ספריו, לומדי תורה, ראוי להם לידע עתידות, פיוטר. וזה שכתוב קדם לדעתי, ז'סה אבון, שאני יודע מקודם מה שיש, ז'סה אבון כסבה פסה, ומכאן מעדותיך, דהיינו מן התורה. רבנו אומר שאם אדם רוצה לדעת, אדם כל הזמן רוצה לדעת מה יקרה איתו בעתיד, מה עם פרנסה, מה עם המזל, מה עם מהזיווג, מה עם שלום בית, עם הבריאות, עם הכל, יפתח את ספריו. יפתח את ספריו של רבנו, הרי אמרנו שרבנו הוא כולל את כל נשמות ישראל. משה רבנו שעלה למרום לקח את כל נשמות ישראל, אחרי זה העבירו גם לרבי שמעון בר יוחאי, שהוא מכיר כל אחד ואחד, אחרי זה לארי שהכיר כל נשמות ישראל, לדעת כל התיקונים של כל אחד, והבעל שם טוב שהכיר את כולם, והכיר את כל נשמות ישראל, ורבי נחמן שהיום כל נשמות ישראל כלולים בו. זאת אומרת, כל אחד ואחד נמצא הפתרון שלו, הוא נמצא בתוך התורות של רבנו, הוא יכול למצוא את הפתרון מתוך התורה עצמה. יש לו בעיה, תפתח את הספרים של רבנו. תפתח לי כותב מרן, מה שנותן לך מסר תעשה. מה שראית זהו, הוא יודע בדיוק מה התיקון. אז הוא אומר, לומדי תורה, מי שימה את התורות שלי, ראוי להם לידע עתידות, ניסה כסתיבה פסה. וזה שכתוב קדם ידעתי, שאני יודע מקודם מה שיהיה ומכאן מעדותיך, דהיינו מן התורה. Alors, Rabbi nous a dit que Rabbeinu, il a quitté ce monde il y a à peu près 200 ans. Et donc, aujourd'hui, il n'est plus avec nous. Et comment est-ce qu'on peut trouver son visage? Alors, quand on dit palim, son visage, c'est son aura. Et sa chokma, sa sagesse. Comment est-ce qu'on va faire aujourd'hui pour atteindre la sagesse de Rabbeinu et l'aura qui diffusait à cette époque? La seule façon de faire, c'est où? C'est en étudiant ses livres. Et il a dit que l'homme, toute sa vie, il recherche à connaître le futur. Il veut savoir quelle va être sa parnassa, quel va être son conjoint, quel va être ses enfants, comment ça va se passer au travail. Il y a toujours besoin de savoir qu'est-ce qui va se passer dans le futur. Et Rabbi Nachman nous explique en fait que pour pouvoir comprendre ce qui va se passer, il suffit d'ouvrir ses livres. Il dit que celui qui étudie la Torah, il va avoir une connaissance du futur. Attention, c'est pas Madame Soleil, hein. Il va pas commencer à faire non, parce que des fois, c'est une mauvaise compréhension. Et en fait, il a dit, ce qui s'est passé avant, je savais, d'accord? Et je savais ce qu'il y aura aussi. Et je saurais ce qui se passe aussi maintenant. Comment? Par rapport à la Torah. Et en étudiant la Torah, on va être capable, pas de prédire le futur, de comprendre en fait que lorsqu'on va avoir un doute, lorsqu'on va avoir une question, lorsqu'on a besoin de savoir et de demander une question de sadique, comment on va faire? On va ouvrir ses livres, on va ouvrir ses enseignements, et dans ces enseignements qu'on va ouvrir, on va regarder le passage sur lequel on va tomber, et là-bas, le conseil que Rabbi Nachman va nous donner, et bien là, on va pouvoir comprendre le message qu'on va devoir travailler pour pouvoir réaliser, entre guillemets, notre futur. כן, וזה הדרך, יש לרבנו פה 400 תורה, וכל תורה ותורה, כמו שאמרנו, זה דרך עצה, זה מוסר, זה עצה, זה דרך לחיים שלנו. באופן אישי, בשביל אליהו, בשביל רבנו זה אחד הגוונים המשתנים. הוא יכול לתת תורה אחד, וכל אחד שקעה הביא משהו אחר. הוא יכול לדבר דיבור אחד, וכל אחד זה מכוון אליו במשמעות אחרת. Il dit qu'en fait, Rabbeinu, il a laissé 400 Torotes.
Et dans ces 400 Torot, c'est un message pour chacun de nous. Et ça peut être le même message qui va être diffusé à plusieurs personnes, la même Torah à plusieurs personnes, et qui va être compris dans un message différent. Que chaque personne, il va interpréter le message en fonction de sa propre personne. Et c'est comme ça qu'il va pouvoir travailler pour se réaliser. כמו כן רבנו ידע שיהיה תקופה שאנשים יפלו מהתורה. רואים את זה היום, קשה ללמוד תורה. רבנו נתן לנו סיפורי מעשיות. זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. וכל סיפור וסיפור זה גם כן, בלי שאדם ילמד סיפורי מעשיות ויבין, לא ייקח פרשנות, שיקרא אותו ספר, כמו סיפורי מעשיות, בלי שום הסברים. יקרא את הסיפור, ובסיפורים האלה יש סודות עצומים וגדולים לכל אחד ואחד ממה שהוא הבין. אבל לא לקחת, בסיפורים מעשיות לא לקחת פירושים, ללמוד מה שרבנו סיפר, אחד על אחד. ככה לקחת את סיפורי המעשיות. Alors, Rabbeinu, il savait qu'à un moment donné, il allait avoir une descente au niveau de la Torah, au niveau de l'étude de la Torah. Et c'est ce qu'on voit aujourd'hui. Beaucoup de gens quittent le chemin de la Torah. Et comment faire pour pouvoir revenir et les garder sans que ce soit trop lourd? Alors il a écrit les Sipurim Masiyot, des contes. Il y a 13 histoires d'actes, des histoires qui sont racontées. Et en lisant ces histoires, on va pouvoir trouver là-bas un conseil, on va pouvoir trouver là-bas une réponse à nos questions pour revenir à la Torah sans que ce soit trop lourd en fait, d'arriver par des histoires à comprendre un message qui va nous parler au jour d'aujourd'hui quand on a quitté un petit peu le chemin de la Torah. רצון של רבנו היה שתלמיד יעשה תלמיד ולא רב. רבנו אומר שהיום, בכלל כל הרבנים, הכשרים, היום הרבנים מעלבים את המשיח. הרצון שלו היה שהתלמיד יעשה תלמיד ולא רב. רבנו אמר, אין גדול ואין קטן, כולנו חברים. זה בסיס לאמונה, בסיס שאין לך חסימה. לפעמים אתה יכול לקחת, עשה לך רב, תקנה לך חבר, תיקח רב לפסיקה, אבל רב בעבודת השם, תיקח את רבנו. כל אחד ואחד שיקח את רבנו בעבודת השם, הוא יגיע בדרך המהירה והנקייה אל ההתחברות שלו עם הקדוש ברוך הוא. רבנו היה שטחן. מה זה שטחן? הוא היה עושה שידוכים בין דברים נשים, אבל הוא היה משדך אותך לקדוש ברוך הוא. רבנו זה לא חסידות, רבי נחמן זה לא חסידות. יש סטמר, שווישניץ, כל מיני חסידות, רבנו זה לא חסיד. אין לו מאפיינים. רבנו זה שטחן, זה כמו תנועת נוער, מעקיבא, השומר הצעיר להבדיל, יש תנועות. הוא מקרב אותך לקדוש ברוך הוא, משדך אותך לקדוש ברוך הוא, אומר לך, תשמע, בוא אתה ספרדי, בוא נראה לך את הקדוש ברוך הוא, הכי הקרוב, ועוזב אותך. השטחן לא מתקשר אחרי שנה, אין לו איך השידוכים, איך השידוך, איך הבעל, איך האישה, הוא נותן לך לעבוד עם השם יתברך באופן אישי. לוקח אותך, אתה יכול להיות חב"ד, לוקח אותך, אומר לך בוא נראה לך את הקדוש ברוך הוא, חב"ד, הנה זה הקדוש ברוך הוא, הכי הקרוב אליך, בנקודות שלך, ועוזב אותך. לכן מי שמכיר באומן, הוא רואה, מגיעים חב"ד, מגיעים סטמר, מגיעים ליטאים, אשכנזים, ספרדים, חילונים, גויים, מגיעים לשם גם כן. ועוד כל מיני אנשים שבתחתית של התחתית מגיעים, כי רבנו יודע הכי הקרוב לשדך אותך בנקודה שלך, איך שאתה, אני אבנר, בנקודה שלי, הוא יודע, בנקודה שלי, וכל אחד ואחד הוא מחבר אותו לקדוש ברוך הוא ועוזב אותו. נותן לו לעבוד עם הקדוש ברוך הוא לבד. Alors, il faut savoir que Rabbeinu, c'était pas la chassidoute. Ça, c'est un truc pour ce soir. C'est pas de la chassidoute. Il a dit en fait que Rabbeinu, c'est un chatran. C'est quoi un chatran? C'est un marieur. Alors, il a dit, bien sûr, alors il a organisé des mariages entre des garçons et des filles, bien sûr, mais c'était pas le but. Quand il a organisé un mariage, le chatran, c'est celui qui va te donner
une voie pour pouvoir te marier. Et en fait, Rabbi Nachman, il te donnait la voie, c'est le chakran pour te rapprocher d'Akadosh Baruch Hu. Mais comment? Comme tu es. Quelle que soit ta filiation, que tu sois Chabad, que tu sois Satmar, que tu sois. Et il a dit, et même que tu sois pas forcément religieux, il va en fait te donner la main, t'amener vers le chemin, te pousser jusqu'à un certain niveau où tu vas te rapprocher de Dieu, et à ce moment-là, il va te laisser travailler tranquille. Et c'est pour ça qu'il a dit, quand on va au Mat, quand on voit là-bas, il y a des Chabad, il y a des Satmer, il y a des Breslov, bien sûr, il y a des non-religieux, et il y a aussi des non-juifs qui viennent là-bas. Pourquoi? Pour trouver le chemin, pour travailler à Kadosh Baruch Hu, mais à leur mesure, à leur niveau. Et lui, qu'est-ce qu'il fait? C'est juste celui qui va les accompagner. C'est un accompagnateur, en fait, pour trouver la voie, pour se rapprocher d'Hachem Yitbarach. Ah oui. Et la volonté de Rabbeinu, c'était en fait que l'élève, il ne devienne pas un rab. Qu'aujourd'hui, tous les gens, c'est des rabbanim, des rab. Et en fait, il a dit que tous ces rabbanim-là, ils retardent le Mashiach. Ils retardent la venue du Mashiach. Restez en état de Talmid. Restez. Si tout le monde parle en même temps, on ne va pas y arriver, s'il vous plaît. C'est-à-dire de comprendre que il n'y a pas d'élèves, il n'y a pas de mecs, il n'y a pas de grands, il n'y a pas de petits. On est tous des amis, on est tous ensemble. C'est-à-dire qu'il vaut mieux rester dans ce. Bien sûr qu'il faut avoir un rat, bien sûr qu'il faut avoir une chabouta, on ne parle pas de ça. Mais on parle de rester dans le niveau où on est toujours un talmid. C'est-à-dire que même quand on atteint un certain niveau, on reste dans celui qui va encore pouvoir étudier, qui va avoir besoin d'avancer et d'évoluer. Il n'y a pas de petit, il n'y a pas de grand. Il n'y a que des amis qui veulent évoluer pour faire venir le Mashiach. רבנו נותן בתורה ו', זו תורה קצרה, אני אקח את הפואנטה של התורה הזו, שהיה מלך, שאמר לחכם, יש מלך שהוא חותם שהוא ענב, גיבור ואיש אמת וענב. כן, גיבור גדול ואיש אמת וענב. וחסר לי את התמונה שלו, שהיה מזור לפוטו דלי. החכם אמר לו, אני אלך לראות, יביא לך את התמונה שלו. הלך החכם אל המדינה, ולפני כן הוא אומר, אני צריך לבדוק מה מהות המדינה, כמו שמוגעת סיספסור למדינה, לפי הקומדיה, לפי ארץ נהדרת. Je rentre dans le théâtre, je vais comprendre tout ce qui se passe ici. Il y avait des infos. כן? כי כשצריכים לדעת דבר, צריך לדעת את הקומדיה. לפי הבדיחות, אנחנו יודעים מה קורה במדינה. Oui, avec les blagues, on comprend ce qui se passe ici à Israël. אם אתה רואה ארץ נהדרת, אתה מבין הכל. כן, אמרנו, ראה שלפי הקומדיה ראה שכולם לוקחים שוחד, בקשיש. כולם לוקחים שוחד פה במדינה. אז אמר, גם השופטים לוקחים שוחד, כולם לוקחים. בית משפט העליון, ובית משפט למחוזי, והשלום, כולם בקשיש. הנה היה לו מזמן בבית משפט, השופט שולח לתובע, אומר לו, תשמע, אתה תגיד ככה, ואני אעשה הצגה, היה, לא את המסאז'. אני אעשה הצגה, ואני כאילו יהיה מופתע, ואני אאשר לך, הכל הצגה. זה הצגה, הכל עם שוחד. עכשיו, אותו חכם, הוא רוצה להגיע למלך, לקחת תמונה שלו. אז הוא נתן שיסגרו אותו, ככה בזיז, לרמות אותו, וכך הוא הגיע לבית משפט. בית משפט הוא נתן בקשיש שוחד, גם כן, כמו כולם, לא הכירו אותו. הלך להתקדם, לא עוד בית משפט. הוא גילה ששילמו שוחד. גם שם לא הכירו אותו. והגיע לבית משפט עליון, ועד שהגיע למלך. הוא צריך לראות שהמלך גיבור, הוא רואה שגיבור, יש לו תותחים, יש לו הכל מה שצריך. ענף ואיש אמת, הוא לא יודע, הוא צריך את התמונה שלו. וככה הוא הגיע למלך, והמלך היה מתחת לווילון, המלך הסתתר. והוא בא למלך ואמר לו, תשמע, אני יודע שאתה, איך אתה מנהיג את המדינה הזאת? כולם פה שקרים, הכל שקרים, וכולם כועסים וכולם לוקחים.
זה שאתה איש אמת, אני רואה, כי אתה מתרחק מהם, אתה לא יכול להיות בשקרים שלהם. אבל הכל פה שקרים והכל פה שוחד והכל ניואנסים קטנים, פוליטיקה, הכל פה, אין אמת. כשהמלך שמע שיש מישהו שקלט שהכל פה שקרים והכל, הוא פתח את הווילון. כשהוא פתח את הווילון, הוא צילם אותו. הוא לקח את התמונה שלו, היה חסר לו את התמונה שלו. הוא שם את זה בכיס וחזר למלך שלו. זה סיפור קצר, מעשה ו'. אני לא רוצה לספר כולו, סיפרתי את הנקודה. אבל מה רוצה רבנו בסיפור הזה? מה שאני הבנתי, רבנו אומר דבר כזה, שאם אדם ידבר דיבור אחד של אמת, איפה? ידבר דיבור אחד של אמת עם הקדוש ברוך הוא, מספיק פעם אחת במשך 70-80 שנה ידבר דיבור אמת, הקדוש ברוך הוא יפתח את הווילון והוא יתגלה אליו. ואז אם הוא יתגלה אליו הוא יכול לקחת תמונה של הקדוש ברוך הוא. ואם אדם יש לו תמונה של הקדוש ברוך הוא פעם אחת, כל החיים שלו הוא ילך עם התמונה הזו והוא יהיה מחובר לקדוש ברוך הוא. כי אם הקדוש ברוך הוא פעם אחת יתגלה לך וראית אותו, סיים. אתה כל החיים שלך מחובר אליו. אז זה הסיפור במעשה ו' שאותו מלך רצה את התמונה והוא גילה את כל השקרים והוא דיבר איתו דיבור אמת עם המלך, המלך פתח את הווילון והוא נתן לו לראות אותו. Alors on va raconter l'histoire. Il y a l'histoire, c'est Masevav, ça se trouve dans les livres de Maziot, Masevav, d'un roi qui était humble. Et ce roi-là, il y avait un roi et un sage, d'accord? Et ce sage-là, il voulait voir qui était le roi. Et il ne connaissait pas le roi, il n'avait pas eu de vision du roi, il n'y avait pas de photo à l'époque, il n'y avait pas une peinture du roi, il ne savait pas à quoi il ressemblait ce roi-là. Et avant de faire le voyage, pour aller voir ce roi-là, qu'est-ce qu'il a fait? Il a regardé un petit peu comment on parlait dans la comédie de ce royaume. Pourquoi? Parce que grâce à la satire d'un pays, on peut comprendre comment le royaume il est dirigé. Et en fait, il a regardé un petit peu, il a vu que ce royaume-là, il était perdu dans les pots de vin. Tout le monde prenait des pots de vin. Donc quand il est arrivé là-bas pour voir le roi, il est passé là-bas par un premier tribunal, il a vu les juges, il a dû payer, il avait un pot de vin. Il a passé un deuxième tribunal, il a donné un pot de vin. À chaque fois qu'il allait quelque part pour pouvoir se rapprocher du roi, on lui demandait de l'argent. Donc il devait payer à chaque fois des pots de vin. Donc il a compris que c'était un royaume qui était rempli d'escrocs et rempli de menteurs, etc. Et lorsqu'il est arrivé enfin à vouloir avoir, donner des pots de vin à tout le monde, il s'est retrouvé dans la salle du trône. Lorsqu'il s'est retrouvé dans la salle du trône, là-bas, le roi était caché derrière un rideau. Donc il ne voyait pas le roi. Et il a parlé un peu avec le roi, et il a compris que le roi était humble, il était posé, il était poli, il était respectueux, et c'était quelqu'un de bien. Alors il lui a dit, je ne comprends pas, comment tu peux être le roi de ce pays-là, alors que c'est tous des pourris. Ils prennent tous des pots de vin, et il n'y a pas un seul qui est clair ici. Comment toi tu peux être le roi? À ce moment-là, qu'est-ce qu'il a fait le roi? Il a ouvert le rideau. Le sage, il a vu le roi, il a pris en photo, il a pris la photo, il l'a mis dans sa poche, et il est rentré chez lui. Alors, ça c'est l'histoire dans l'absolu. On leur a dit, qu'est-ce qu'il a compris de cette histoire? Puisque c'est une histoire qui doit bien sûr... Oui, parce que le Rav, qu'est-ce qu'il a compris le Rav de cette histoire? Puisque c'est bien sûr un message. Il a dit, c'est que lorsque quelqu'un, tout au long de sa vie, si une seule fois, il a parlé avec Akadosh Baruch Hu, avec la vérité, avec son cœur, en disant des mots qui sont vrais, Akadosh Baruch Hu, il va lui ouvrir le rideau. Il va lui permettre de prendre sa photo et la mettre près de son cœur. Et même si c'est qu'une seule fois dans toute sa vie, dans 70-80 ans, il aura toujours Dieu près de son cœur. Et donc s'il a Dieu près de son cœur, il pourra tout faire. Tout les réussira. Pourquoi? Parce qu'une seule fois, il a dit la vérité. Et ça suffit pour qu'Akadosh Baruch Hu, il soit avec lui, en fait, près de son cœur. בסדר, אנחנו עכשיו נשאיר קצת זמן אם מישהו רוצה לשאול שאלה, מי שפוחד על משהו? כן. שאלות? לא, אנחנו לא עכשיו מי שירצה שאלה אישית שלו, אני אקבל אנשים, 5 דקות כל אחד, בסדר ככה שיהיה לנו זמן מי שירצה. מי שיש לו איזה עניין, שאלה, כסתמה. Donc maintenant, Bezrat Hashem,
Le Rav a fini le cours de Torah. Pour tous ceux qui veulent voir le Rav en privé, pour poser une question, une bénédiction, qu'ils ont besoin, 5 minutes par personne, parce que Baruch Hashem, il y a du monde et il habite à Nathalie, donc on ne peut pas non plus trop abuser de son temps quand même. Hein. 2 minutes. Et alors, comment ça va se passer? C'est Shira qui va s'occuper. Donc Shira va se lever, voilà. Donc vous occupez avec Shira pour aller voir le Rav, chacun son tour, d'accord? Et dans un entretien privé de Reza Hachem, on fait la chauffard, donc tout le monde se laisse, s'il vous plaît, avant le tour. Ah non, asseyez-vous. On fait Kaddish un peu? Maintenant? לפיכך נרבה להם תורה מצוות, שנאמר אדוני יחפש מעל צבו יגיד תורה ויאדיר. Thank you.